יום כיפור מתקרב, לרובנו הימים הנוראים לא נראים כל כך רע, אבל בכל זאת זה זמן לסליחות. על מה נבקש סליחה? מה פשענו ומה עשינו רע? כנראה שלכל אחד מאיתנו יש מישהו שהוא פגע בו, יש משהו שעליו הוא מצטער או מתחרט, אבל לבקש על זה סליחה זה כבר לא כל כך פשוט. אם פגעתי אני מצטער. לא זכור לי משהו ספציפי. ממש לא. לבקש סליחה, אני מנסה לחשוב, שלי, אני אף פעם לא עשיתי את מישהו רע. לא רוצה לבקש סליחה, עשיתי, זהו. בתקופה המודרנית אנחנו רואים יותר אנשים באים עם תחושה שהם נפגעו, שהם איבדו משהו, שנעשה להם משהו רע, והם מחפשים להתאושש ממנו, להשתקם ממנו, להחלים ממנו, מאשר אנשים שבאים ואומרים, אני עשיתי משהו רע, כן? אני לא יכול לסלוח לעצמי, אני מרגיש אשם, אני רוצה לבקש סליחה. יום כיפור 2005, ארבעה סיפורי סליחות. שלושה סיפורים על אנשים שהיו שמחים להחזיר את הגלגל אחורה. שלושה סיפורים על חרטה, היעדר, חוסר נתינה למישהו קרוב וראוי. סיפור נוסף הוא על צעד אמיץ במיוחד בדרך לסולחה. סולחה בין יריבים מרים שהתרגלו לסנוע. הסליחה זה אחת ההמצאות האנושיות הגאוניות ביותר, יותר מהמחשב, יותר מהחללית לירח. זה לא משהו שהוא מובן מאליו, זה יצירה תרבותית. מתנהל שם הטקס שנכנסים אליו אשמים ויוצאים נקיים. סיימן איבדה לפני כשנה חברה טובה שמתה ממחלת הסרטן. שבע שנים הן היו ביחד בדרכים, בהופעות, והיו שותפות להצלחה הגדולה של להקה המקומית. יסמין הייתה המפיקה. שבעצם לא הייתה לי נפש קרובה, אלא הייתי מוקפת בגברים. כולם היה להם את העניין הזה של סי בפרונט וסי מסער הקצוץ, ועכשיו היא דומה לאני לנוקס, ומחר היא דומה למישהו אחר, וכולם רוצות להסתפר כמוה. ופתאום את בדרכים, ואת קצת מתגעגעת לחבר, או יש לך איזה כאב בטן קטן או משהו, ואין לכם מי לדבר. ושמה תמיד הייתה את יסמין, היא הייתה כאילו בת בריתי, האמיתית. בעצם בלי לשים לב, ואם לשים לב, הפכנו להיות אחיות. אחיות למקצוע, אחיות לקשיים, אחיות לרגעים החשופים יותר שלך. אחיות לרגעים של אכזבות גדולות ושל הצלחות ענקיות. כל ההילולה שהייתה סביבי, אני, לא היה מי שיגן עליי. והיא פשוט הייתה שם כמו בודיגארד. אבל בסופו של היום, גם אני ידעתי מי שובר את ליבה ומי ממלא את ליבה, והיא ידעה מי שובר את ליבי ומי ממלא את ליבי. בשנים האחרונות כל אחת הלכה לדרכה. כבר לא קשר יומיומי, אבל משהו שתמיד קיים. ראיתי אותה באפרטו ואמרתי לה, את נורא רזה. היא אמרה לי, את יודעת איך זה, קפה, סיגריות, מסתובבים. נורא, נורא רזה. אמרה לי, לא משהו מיוחד. הכתובת הייתה בעצם כבר על הקיר, היא לא ידעה אז כשהדברים נאמרו שהיא חולת סרטן. ואז מתחיל קשר טלפוני של פעם בכמה ימים, פעם בכמה שבועות, ואני שומעת ממנה שהיא מתייצבת, ואני שומעת מחברים, ואני מתעדכנת, ואני קופצת לבקר. אבל משהו אז התקלקל אצלי. שמה קרתה התקלה שלי. את חשבון הנפש שלה, סי מבקשת לעשות מול אורי ליפשיץ הצייר, שהוא האבא של יסמין. אורי הוא זה שעשה את החיבור הראשון ביניהם. תמיד מעילי ג'יפסטים כאלה. זה לפני 20 שנה. זה אפילו יותר, זה לפני 20 וכמה שנים. זה השנים שהבדה איתה. לפני 20 שנה התחלנו. התחושה של החיבור אליה היה עצום עבורי. כמעט משהו שזורם בדם.
ואני מרגישה שבשנה האחרונה הזאת אני לא הספקתי להיות איתה מספיק, לא הספקתי להיפרד, לא הספקתי להגיד לה כמה היא מדהימה, איזה אימא נפלאה היא לשירה. כמה תודה על כל השנים של הרוקנרול, ואני הרגשתי שאני לידך ארגיש אותה יותר. הייתי שם יום יום, וזה לפחות אין תחושה של החמצה מהמקום הזה. זה מוחמץ בכל מקרה. מה נראה, אני צריך לרפא את עצמי, להגיד שהייתי בסדר? לא, שהספקת להיות שם בשבילה, לידה, איתה. זה מוחמץ, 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 זהו, זה הפסד נקי. ליסמין הייתה אזעקת התראה של שנה, ואני לא לקחתי אותה. היו כמה מלאכים שקראו לי בדרך, ולא באתי. פגשתי ידיד טוב שאמר לי בבלוקבאסטר, סי, בבקרים, קשה לה, תעברי, את יודעת לדבר, להעביר את הזמן. אמרתי לו, בטח, אני אבוא, ולא באתי. ולא כי אין לי זמן, יש לי את כל הזמן שבעולם. לא יכולתי, אני לא הייתי מסוגלת. אני לא יודעת מה היה שם. ואני שומעת מחברות שנסעו איתה למצפה הימים, שסעדו אותה את הדקה ה-90, שהיו שם בשבילה ובשביל שירה למשפחה כמובן. ואני בעצם נשארתי הגאווה שלה. דווקא אני הציפור האחרת הזאת, יכולתי להיות לה שם לילות על ימים, לסעוד אותה, להיות איתה, לשמוע אותה, לנגב לה את הדמעות, לחוות איתה את הרגע הכל כך נורא הזה שהייתה צריכה להתכונן אליו. איך מכינים ילדה? וכל המחשבות, כל מה שהיה לה זה היה למען שירה. ואני יודעת שהייתה זקוקה לחלק את זה איתי, ואני לא יכולתי להשלים. אני הייתי באיזשהו בלק, בלק של כמה חודשים, שחוץ מהימי הולדת והדברים האלה באמת של כולם, אני לא הייתי שם בשבילה לבד. ובדיעבד אני מרגישה שהזכות להיפרד, עד כמה שהיא נשמעת נוראית, היא זכות מאוד גדולה, והיא נתנה לי אותה, ואני לא לקחתי אותה. נודע לי בדיעבד שהיא ביקשה שאת המספר הסוללרי שלי אנחנו נעביר לשירה, ביתה. אני חושבת שהיא מסרה לי מסר מאוד חשוב. את ההבטחה שלי לשירה, שירה יודעת, ואני תמיד יהיה שם בשבילה. אחת התגובות הנורמליות והקוראות לב אחרי מוות של אדם, זה כשעל הקבר ואחרי הקירורים, למה לא עשיתי יותר? למה לא באתי יותר? למה לא ביקרתי יותר? למה לא אהבתי יותר? למה לא אמרתי לו שאני סולח? וכו' וכו'. וזאת הטרגדיה שלנו, שאנחנו לא יכולים לחזור ולעשות את זה, ואנשים מסתובבים עם השם הזה בליבם כלפי האדם שנפטר. הורים יכולים לגדל 10 ילדים, אבל 10 ילדים לא יכולים לגדל הורה אחד. הפתגם הזה נכון כנראה תמיד, אבל במקרה של חוני המעגל, אמן קונספטואלי, מדובר בנטל יומיומי. האומנות שלו זו הדרך לחפר ולבקש סליחה מאמא. אני נולדתי בשכונת נווה שלום, שכונת שבזי, שכונת עוני. וגדלתי עם 10 אחים ואחיות. למשפחה מרובת ילדים. ההורים שלי חיו בפשטות. הם לא רצו קדמה ולא רצו מודרניזציה. אם היית מביא לה גז או מכונת כביסה, או לסגור אפילו חלון, הם לא מוכנים. הם רוצים פרימוסים, פתיליות. הם לא רוצים קדמה, רוצים פשטות. ואמא שלי הכתיבה את המדיניות של החינוך של הילדים, וכולנו הלכנו בהשפעתה. אז
שלום. בסדר, איך השכונה פה? אנשים יותר חברמן, היום באו עם אב גבוה. כן? לא טוב כמו שהיה פעם. לא, פעם היה יותר כיף. את זוכרת את האמא שלי? כן. איך האמא שלי הייתה? אמא שלך הייתה, אמא לכולם. כן. עוזרת, מדברת, עוזרת לחברמנית. אפשר להראות את הגיל שלה. כל טוב לך. כל טוב לכם. הקשר שלי עם האמא שלי הוא קשר מאוד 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 עמוק, עמוק ומאוד חזק. האופטימיות הטוטלית שלי והשמחת חיים ותרבות הפנאי, זה הכל מאמא שלי. אבי נפטר, כנראה אפילו לא מזקנה, הוא נפל מהמיטה הגבוהה. ואמא שלי חיה כמה שנים אחריו והיא נשארה לבד. זה לא שלא רצינו לעזור להם אחרי מות אבי או לעזור לאמי, שעל זה אני מביא חרטה, אלא זה כתוצאה מזה שאישי שלח לדרכו, כי זה היה בית עני בשביל להסתדר, זה הלך לקיבוץ, זה נסע לארצות הברית, זה נסע לקנדה. ואני אישית, שעסקתי הרבה באומנות, אני מתחרט על כך שאני גם אוהב תרבות פנאי, כאילו יצאתי לפנסיה בגיל 3, אוהב ללכת לים, לשחות, ורואה את עצמי שיכלתי לעזור להם אולי יותר באינטנסיביות. אז הייתי קונה להם בשוק הכרמל פעמיים בשבוע, או נמצא, אבל לא הייתי מספיק. יש לו פלחוני. מתי רואים אותו? פעם בשבוע, פעם בשבועיים, בא לריח. עם עוד ההורים חיים. כל יום צריכים לרוץ לראות מה עם ההורים. אמא שלי חיה בתוכי ובנשמתי כל הזמן. גם יכלתי לדאוג לצרכים שלה היומיומיים, ליותר היגיינה, להחליף מצעים, זה יכול להיות להכין ארוחות, זה יכול יותר לנקות את הכוסות, עד כמה שאפשר, ואפילו בכלל לשמוע אותה, לדבר איתה. אמא שלי נושא לעבודותיי האומנותיות. אני תיעדתי אותה בצורה אובססיבית, בכלל את המשפחה שלי, והייתי כאילו חקרתי אנתרופולוגית את העולם שהולך ונעלם, ולהראות לדורות הבאים. אני מראה לכם עבודות של ההורים שלי ושל אמא שלי בפרט, שהוצגו במוזיאון תל אביב. וכל האומנות הקונספטואלית שלי, היא נובעת מהקשר שלי לאמא. גם ככפרה, במותה, אני יכול אולי לתקן דברים שאני יכול להתעסק בה, אין רעיונית, קונספטואלית, ואין מעשית, אני משתמש בה, ועל ידי ככה אני מחיה אותה. הייתי רוצה לתת יותר ממני אליה, לתת לה יותר חיבוקים ואהבה, לאמץ אותה אל ליבי, לתת לה יותר אהבה פיזית. כי בכל זאת עברה, כל משפחתה נספתה כל זה, היא הייתה זקוקה לאהבה, והביאה הרבה ילדים בשביל לשמר את השושלת. אבל אותם ילדים שהיא גידלה, וגם אותם נכדים גם שהיא גידלה, לא היו לידה, לעת זקנה. ביחסים בין הורים לילדים יש אשמה בלתי נמנעת. כי ההורים מעצם זה שהם הביאו אותנו לעולם, אנחנו לעולם לא נוכל להשיב להם על החוב הזה. ועם ילדים, אנחנו בחיים לא נוכל להגן עליהם נגד כל הסכנות של העולם, וזה נטל כבד. לכן אשמה גם כלפי מעלה, גם כלפי מטה במשפחות, זה משהו בלתי נמנע.